אבא, אתה ביוטיוב. רגע, זה יחד גבוה. חברים, אני מנסה לספר לכם היום על כדורגל, והבאתי מישהו שהוא ממש... לא מכיר, כי יש לי מפעיל. יש לי מפעיל. מה? תספר להם על הכדורגל. היום יש משחק בין קצרין, כיתות ד'-ה' לבין אפיק. ובינתיים אנחנו מובילים, ניצחנו משחק ראשון 2-0. מנדל הבן שלי הוא קשר, הוא שיחק טוב, אבל הוא קצת מתעצבן שלא מוסרים בקבוצה והוא צודק. אני חושב שאני צריך להגיד למאמן שיתחיל לאמן אותם על משחק קבוצתי, ולא שכל אחד יקבל את הכדור ויעשה דריבלים. עד כאן העדכון. נחזור לשלום. אז עכשיו נספר לכם על החוקים. אני מסתתר מהמצלמה. חוקים יודעים, אני לא יודע חוקים של כדורגל. טוב, אז הבלוגר שלום ביקש ממני לספר על חוקי הכדורגל. קודם כל כדורגל זה משחק של שתי קבוצות. של כל קבוצה יש שער ויש כדור, והמטרה היא להכניס את הכדור לתוך השער. כי ענתה לי השער, איך זהו, מי שמכניס יותר שערים הוא המנצח. מה שאתה, אני מעודדת. וזה בגדול כל התורה של כדורגל. לא, אי אפשר. בבלוג הבא יהיה חוקים יותר פרטניים, מה זה חוץ, מה זה קרן, מה זה פנדל. תגיד להם, שזה הם לא יפסקו על החוקים. תגיד להם, אלה הם לא יפסקו על החוקים. אמרתי שזה בגדול כדורגל ובפרטנות, בפרטים, מה שהחוקים זה, אנחנו נגיד להם בבלוג הבא. אז אני אמשיך כאן, בבלוג הבא הוא יהיה מחר. אז אנחנו שתי דקות סרטון. ומתחילים מצלמות. אבא שלי, אז אני כאילו אפילו לא אבא שלי ממש אוהב כדורגל, מתקשר אליו, אפילו אני יודעת מלפני שאין לו תאריכים. זה לא אחר, אתה יכולה רגע לנסות. שנייה, היא לא אמרה. ובכדורגל נדבר בסרטון הבא שאנחנו נגיע הביתה. אבא! בבית אתה וספר להם על שאר החוקים. אז אבא שלי עוד מעט יעלה סרטון אחרי שאתה נושא. היא ענתה בבוקר. רוצה מאוד לצאת. מי יקבל את המפעיל? המפעיל כבר מגיע בצהריים. טוב. אז אני אפרט לכם את שאר החוקים בכדורגל. אבא, אני עכשיו לספר להם את שאר החוקים. בכל כדורגל תמיד יהיה צוות שיש להם חולצה של צבע אחר, שזה משמל את הקבוצה שלהם. מנדל כוכב. אבל ראית איזה גול שני הכניס? כן, שבריא. אז גם בכדורגל תמיד גולן. ועכשיו אני לא יודעת את שאר החוקים. שאר החוקים בסרטון הבא. רגע, אני צריך לשים 45 דקות סרטון. אז תגידו, מה אתם מעדיפים? פורטנייט, מיינקראפט או ברוסטארס? ותרשמו מה אתה מנצח. ואני רוצה שלי מהפנים. פוליס! אתם יודעים
אני אספר לכם על השער. אתה צריך... לא, לא. אמרת שהוא שוער. ממש אולי הוא יהיה שוער. נכון, אז כפי שאתם יודעים, יש לי... אבא, אין לי עוד על מה... אז תחבר לנו, אני לא רוצה סתם לדבר. אמרתי לך, קודם תחשוב על תוכן. אז טוב, ביי. יש סרטון להיום.